יש לך עדת מעריצים, כן. קרמבו אימפריה! לדעת שלא משנה מה אני אגיד או מה אני אעשה, יקבלו את זה בזרועות פתוחות ובידיים אוהבות, לדעת שיש מקום שתמיד יקבל אותך ושיש לך פה את החברים הכי אמיתיים שיש ולא מסתכלים אם יש לך אוטיזם או פיגור או אם אתה סתם גרוע במתמטיקה. פשוט יאהבו אותך פה בגלל מי שאתה. לבוא כל שבוע לפעילות ושהכל שוויוני והכל מלא אהבה וחום. אני תומר לעמיד, אני מדריך חניכים בכנפיים של קרמבו, אני מדריך את החניכים הבוגרים אצלנו. וקרמבו בשבילי זה בית, זה משפחה, מקום שאתה יכול להיות חופשי. היי, קוראים לי מיה ואני מדריכת חניכים בכנפיים של קרמבו, אני מדריכת קבוצת הבוגרים, המהממת. בעצם כנפיים של קרמבו בשבילי זה מקום שאני יכולה להיות אני בלי להרגיש ששופטים אותי או שצוחקים עליי. פשוט להיות אני ולהיות חופשייה ומשוחררת, כי זה פשוט, יש שם מין קסם כזה שאתה פשוט יכול להיות כל כך שונה ומיוחד, אבל גם כזה כמו כולם, בלי שאף אחד יגיד לך על זה שום דבר. אני בלוגסי, אני מדריכת חניכים. מה שאנחנו עושים בפעולה, אנחנו בעצם מעבירים את הפעולה לחניכים. קרמבו בשבילי זה באמת בית שני, אני מרגישה ממש בטוחה שם, יש לי המון ביטחון. יש לי המון חברים שם ואני אוהבת כל אחד ואחד מהם, ואני באמת מרגישה שאני יכולה להיות מי שאני בלי שישפטו אותי, בלי שיגידו לי איזה מוזרת או כל מיני דברים כאלה. קרמבו בשבילי. בכנפיים של קרמבו אני לומדת לקבל את האחר, אני לומדת מה זה בן אדם שונה ממני, אני מקבלת פה כלים שלא הייתי מקבלת באף מקום בעולם, אם זה כשאני מכירה את החניך שלי ואני לומדת ממנו דברים, ובכלל התנועה הזאת, כשאני רואה ילדים שכאילו הם שונים ממני וקשה להם, אז כאילו אני, נגיד אם יש לי קשיים משל עצמי, אני מתגברת עליהם בזה שאני רואה אותם. כנפיים של קרמבו בשבילי זה המקום הכי מושלם בעולם. גם כאילו שאני נותנת מעצמי, אני יודעת שאני מקבלת גם, אני הרבה יותר מקבלת ממה שאני נותנת, ואני בכלל לומדת גם על עצמי דברים חדשים וגם על אנשים אחרים, לדעת איך לקבל, איך לתת בכלל, ואני גם מפתחת פה חברויות, ואיתי, אור, כל החברים. כנפיים של קרמבו בשבילי זה לבוא כל שבוע לפעולה ולהגיע לפעולה ולא משנה מה קרה או איזה צרות יש בעולם או איזה בעיות יש או מה לא יסתדר בבוקר, מה לא יסתדר שבוע שעבר. כשמגיעים לכנפיים של קרמבו הכל הופך להיות ורוד, הכל הופך להיות מקסים, הכל מקבל פרופורציה אחרת, כי מגיעים לפה ורואים את החניכים שלנו שהם הופכים להיות הילדים שלנו לכל דבר. החיוך שלהם, ההתרגשות שלהם, החיבוק הקטן. אצלנו בכנפיים של קרמבו המוטו זה הצלחות קטנות, זה התקדמות קטנה. זה לא צריך להיות משהו בומבסטי, מספיק שחניך שבדרך כלל לא מדבר, מוציא מילה, או חניך שלא כותב או לא מצייר, פתאום מדביק מדבקות. אצלנו זה עולם ומלואו. לא במדים. לא עוזב אותי במנוחה, אני כאן איתך תמיד מחכה. שדה קוצים או שדה כותנה, אני שוב אני רק אני, עומדת יחפה על אדמה חמה ומוכנה. Oh
משפט מוכר, לא עוזב אותי במנוחה, אני כאן איתך תמיד מחכה. שדה קוצים או שדה כותנה, אני שוב אני